כל משפחה של מוצרים לטיפול ברצפה צריכה לכלול גם סדרה של חומרי תחזוקה. חברת בונה צברה למעלה מ-90 שנות ותק וניסיון בטיפול ותחזוקה של רצפות עץ, וסדרת המוצרים המקצועיים לתחזוקת הרצפה תעניק לכם חיסכון בזמן, קלות בשימוש ומערכת שאתם יכולים לסמוך עליה. רצפת עץ עם ציפוי לקה או שכבת גמר אחרת אינה דורשת מאמץ רב כדי לשמור על ניקיונה. לרוב, מספיק לנגב אותה מדי פעם במטלית מייקרופייבר יבשה או לשאוב אותה. מומלץ לנקות את הרצפה מדי יום, בייחוד במקומות מסחריים, כדי לוודא שעל הרצפה לא נשארים גרגירי חול ואפר העלולים לגרום לסריטות ולהתנהגות כמו של חומר ליטוש על פני השטח. אם ברצונכם לנקות את הרצפה במטלית לחה, הדרך הקלה והבטוחה ביותר לעשות זאת היא להתיז בונה ווד פלור קלינר באזורים המלוכלכים ביותר ולנגב בעזרת מטלית מייקרופייבר. רצוי שמדי פעם תנגבו את כל שטח הרצפה במטלית לחה. לשם כך דללו כמות מדודה של החומר המרוכז בדלי מים. נגבו עם מטלית טבולה וסחוטה היטב והקפידו לא להשאיר שלוליות על הרצפה. ככלל, פני הרצפה צריכים להתייבש תוך לא יותר מדקה. להסרת כתמים עקשניים או שריטות אפשר להשתמש בתמיסת ניקוי מרוכזת יותר. המתינו 3 דקות לפני הניגוב. אם הכתם או הסימן לא נעלמו, נסו לנגב בזהירות עם אלכוהול. כאשר שטח הרצפה גדול יותר, אפשר להשתמש במכונת ניקוי אוטומטית. עם זאת, שימו לב שמכונת ניקוי אוטומטית אינה מתאימה לכל סוגי רצפות העץ. חשוב לוודא שהרצפה במצב טוב ושאין סדקים או מרווחים פתוחים. הקפידו על ההוראות שלהלן בעת שימוש במכונת ניקוי אוטומטית. קצב נזילת המים מהמכונה לא יעלה על ליטר ל-100 מטר מרובע. הקפידו שמגב הגומי יהיה נקי ובמצב תקין. הקפידו לא להותיר שלוליות מים בפניות. השתדלו תמיד להשתמש במטלית רכה ככל שניתן. הקפידו תמיד על ההוראות הספציפיות של יצרן הריצוף או המכונה. כדי להגן על הגימור המקורי או כדי לרענן אותו, ייתכן ותצטרכו ליישם מדי פעם שכבת פוליש או חומר רענון מתאים. דחיפות הטיפול תלויה בכמות התנועה במקום, בשיטות ובתדירות הניקוי ובהעדפות אינדיבידואליות. לפני שתחליטו על פעולות תחזוקה של הרצפה, הקדישו רגע וחישבו כיצד תרצו לטפל ברצפה בעתיד. אם תרצו לשמור על האופציה ליישם בעתיד לקה חדשה, השתמשו במרענן רצפה לתחזוקה השוטפת. אם החלטתם שלא תרצו לחדש את שכבת הלקה בעתיד, תוכלו להשתמש בפוליש לצורך התחזוקה השוטפת. לבחירתכם, בונה פוליש בגימור מט או מבריק. לפני יישום החומר, נקו היטב את הרצפה והמתינו לייבושה המוחלט. מומלץ גם לנקות בשואב אבק באזורי הפאנלים ואדני החלונות כדי למנוע אפשרות של נפילת אבק על שכבת הגמר החדשה. ליישום הפוליש השתמשו בפד היישום המיוחד. הפד מבטיח יישום אחיד בכמות הנכונה. שפכו את הפוליש בפס גלי בחלק קטן של הרצפה ומרחו אותו בכיוון מנוגד לסיבים. סיימו את המריחה בכיוון הסיבים. הימנעו מהרמה והצמדה חוזרת של הפד לרצפה, משום שהדבר גורם להיווצרות בועות. לאחר שסיימתם לעבוד על מקטע אחד, אל תמשיכו את העבודה במקטע חופף. המשיכו ליישם את החומר מקטע אחר מקטע, עד לכיסוי כל שטח הרצפה. אם תקפידו על שגרת תחזוקה נכונה של הרצפה, לא סביר שתצטרכו להסיר את הפוליש. הסיבה הנפוצה להסרת פוליש היא ששגרת התחזוקה הרגילה אינה מניבה עוד את התוצאות הרצויות, בגלל לכלוך ושרידי חומר ניקוי הנלכדים מתחת לשכבות הפוליש. כדי להסיר את הפוליש, יש למוסס אותו תחילה בעזרת בונה רימובר, חומר ניקוי מיוחד המיועד למטרה זו.
בעזרת מגב מרחו את מסיר הפוליש על קטע שגודלו לא יעלה על 2 או 3 מטר מרובע. היזהרו מפני סדקים או מרווחים פתוחים ברצפה. הניחו למסיר לבצע את פעולתו. לאחר 3 עד 5 דקות קרצפו את פני השטח עם פד אדום. בסיום הקרצוף נגבו את הפוליש שהתמוסס ללא דיחוי. אל תאפשרו לשאריות הפוליש להתייבש מחדש. לאחר שהסרתם את כל הפוליש, נקו את הרצפה פעם נוספת במים נקיים. אם ניתן, תוכלו לבצע את מלאכת הקרצוף והניקוי באמצעות מכונת קרצוף ייבוש. כעת, הרצפה מוכנה שוב ליישום שכבת פוליש חדשה. חברת בונה נאמנה למורשת עתירת ימים של ייצור, התקנה וטיפול ברצפות עץ תוך שמירה קפדנית על איכות הסביבה. אנו מקדישים מאמצים רבים כדי לספק ללקוחותינו מוצרים המניבים תוצאות מעולות ומטיבים עם הסביבה. הרצפות של בונה נועדו לשרת אתכם במשך דורות רבים.